היי בנות, כמו שהבטחתי, רוצה להכין לכם את הדוגמה עם פרחים שמתפשטות לפי בקשתכם. סידרתי איכשהו את הטלפון. זהו, טוב, נתחיל. הכנתי מראש כבר את הצבע השחור מתחת לבסיס, ואני יוצרת עכשיו שדה ירוק. אני במקרה לקחת את הצבע הירוק של סינדי שיש לי. את השחור ייבשתי כבר במנורה. לקחת את הירוק ומורחת בשכבה די טובה ולא דקיקה ולא עבה מדי. אוקיי. ואני לא מייבשת, כמובן משאירה אותו רטוב. לוקחת את הצבע הלבן שהבנתי שהוא הכי מתאים לי לפרחים שמתפשטות, וזה של אמי, שאיתו אני בדרך כלל עושה פרנצ'ים. הוא פשוט מעולה, מתפשט ממש טוב על הרטוב. ונתחיל ככה. טוב, שימו לב שאני לא לוקחת גם כמות גדולה של הלבן למכחול. ומתחילה לצייר. מקווה שרואים טוב. ומתחילה לצייר בכל הכיוונים שאני רוצה, איך שאני רוצה שהפרח שלי ייראה. יש לי פה קצת בועות, לא נורא. אוקיי, ממשיכים. אני עושה את זה ממש זריז. כמובן אני מנקה כל פעם את המכחול לפני שאני טובלת אותו מחדש ללבן. בשביל שלא יישארו לי סימנים ירוקים. תראו איזה יופי הוא מתפשט. ממש נוח לי, אבל בסדר. כל הכיוונים שאתם רוצים. זה שדה פרחים. אוקיי? אפשר להכניס את זה ככה למנורה, ואפשר להוסיף, אני אוהבת להוסיף מסגרת על הרטוב עם צבע ג'ל, לא רק ג'ל, עם צבע ג'ל שחור. אני עושה את זה גם באופן ממש זריז, ממש מהמסגרת, ככה. מקווה שאתם רואים, אני ממש מנסה לעשות את זה כמה שיותר מהר. הרטוב הוא מתפשט, אבל פחות מתפשט, בגלל שזה לא צבע, זה לא רק ג'ל, זה צבע ג'ל, והמטרה היא של לתת לו קצת מראה של קצת מסגרת לפרח, וגם נותן לו קצת נפח לפרח. ומדגיש אותו קצת. כמו שזה ככה. סליחה. כמו שזה ככה. אני מכניסה למנורה.
ניתן לו ייבוש של 2 דקות. זה מאוד חשוב, מכיוון שזה רטוב, יש בו הרבה חומר על הטיפסים. לכן מאוד חשוב לייבש את זה טוב טוב טוב. זהו. בינתיים אני אכין שושנה מתפשטת באותה צורה בדיוק. הכנתי מראש גם שחור שכבר ייבשתי אותו. ככה. ולחת עוד פעם שחור. גם שכבה לא נדיבה מדי ולא דקה מדי, שלא ייווצרו אחר כך גושים. אוקיי. רגע. ננקות את המכחול. יופי. אותו סגנון, אותו בסיס. אני אקח את הלבן שלי. אני צריכה להוסיף, הנה פה חומר. אוקיי. ומתחילה לצייר שושנה. אני כל פעם מנקה את המכחול, כמו שאמרתי גם לפני זה. כי המכחול מתלכלך. בצבע שחור, ואנחנו רוצים שהלבן יהיה לנו יותר נקי. אפשר אותו דבר לעשות גם עם כל צבע אחר שאתם רוצים. לאו דווקא לבן, אפשר גם אדום. צריך שיהיה מספיק חומר בשביל שנוכל להתפשט ממש טוב. רק לא להגזים מדי, שלא יהיו לנו גושים אחר כך כשנתחיל לייבש. אני לא מתרגשת שאני פעם ראשונה מקליטה את עצמי, אז מרגישה שהיד שלי נורא רועדת. מקווה שהקווים פה יצאו ממש טוב.
כל הסוד של לעבוד על הרטוב זה למצוא את המרקם הנכון לו, גם בבסיס וגם בצבע שאתם רוצים לעשות איתו קישוט כלשהו, שאוכל לי להתגלש. בואו נראה איפה אני יכולה עוד להוסיף פה. אפשר להוסיף, צריך לפחד. אפשר להוסיף, זה נותן לו עוד קצת נפח ועוד קצת מתפשט, גם לא יותר מדי. ככה זה יצא. ניתן לו עוד קצת זמן מה להתפשט. נראה לי הגזמתי מהמילה הזאת, התפשטות. טוב שהגברים לא שומעים אותנו. מושלם. אפשר לחכות עוד קצת עד שזה ממש... אתם רואים פה. רגע, נחלכתי פה, ככה. יופי. זה די מספיק לי שהוא נראה ככה. אני יכולה להכניס את זה למנורה לייבוש. 2 דקות או אפילו יותר. טוב, עם הפרח הזה שלנו, הוא התייבש. הוצאתי אותו עכשיו מהמנורה, אבל לפני שאני רוצה להמשיך לצייר, אני רוצה לבדוק שהוא באמת התייבש. איך אני עושה את זה? בודקת, בצורה כזו. שלא נשארים לי פה סימנים. פשוט ממש ככה, דופקת ובודקת שאין לי פה סימנים. לא, אין לי פה סימנים, ממש כמו אבן. ואני ממשיכה לצייר. אתם יכולים להוסיף כל לק ג'ל צבע שאתן אוהבות, שאתן רוצות לראות את הפרח שלכם. אני במקרה הזה פשוט הרבבתי את הפיגמנטים שיש לי, פיגמנטים מאוד זוהרים. בא לי דווקא עכשיו עם טופ. ואני אתחיל לקשט. לצבוע. יותר נכון. ממש בצורה כזו. לא לקחת יותר מדי, כי עדיין יש לנו את הבסיס הלבן, שיראו את השקיפות של הצבעים. ככה, פה אני גם אוסיף קצת. ממש. אני עושה מין פרח אומברי כזה. שלא יהיה לי רק צבע אחד על ככה צהוב. גם פה מטשטשת. ככה. גם פה מוסיפה את העלים היפים. מוסיפה קצת פה, רק צהוב. תראו איזה יופי, זה מרקם מהמם. איזה צבעים יפים.
נלך על ירוק. פשוט ממש לשחק עם הצבעים. זה פשוט מדהים, מהמם. נורא רציתי זוהרים. את הפרחים שלי קיבלו קצת צבע אחר. אתם רואים שיש פה שקיפות ממש ממש מעולה. גם של צבע לבן שיש לנו מתחת, והצבעים לא יותר מדי אטומים. זה כל היופי בפרח. גם פה קצת נעשה ירוק. נראה לי פה נעשה קצת צהוב בין לבין. כזה מין. קצת. כיוון שזה פיגמנט, אז הוא כבר התייבש לי, אבל אל דאגה. אם אתם לא לגמרי יודעות לעבוד עם פיגמנטים, אז עדיף לעשות את זה עם צבעי לק ג'ל. ממש ממש במעט, מעט. ככה. להוסיף. וואו, יפה. אני חושבת שזה מספיק, אני אשים את זה בייבוש. גם של 2 דקות. הוצאתי את הפרח שלי ואני בודקת גם אותו. אם הוא מתייבש לי מספיק עד שציירתי, אני חושבת שכן, אין לי פה סימנים. כלום, הכל בסדר. יש לי פה קצת בועות. ככה זה כשמערבבים לא נכון את הלק ג'ל. אולי אני יכולה לסגור את זה. כן, אין שום בעיה לסגור את זה ככה ממש, את הבועות, שלא יראו את הבועות, ממש בקטנה. זה ככה לתיקון. לא כזה קריטי, כזה נורא. זה לכמה שניות לייבוש. אפשר להשאיר את השושנה ככה, ואפשר, וכמובן לסיים עם טוב. אני, במקרה שלי, אקח צבע ויטראז' לצבע אדום. שזה צבע ג'ל ויטראז' שמושקף-קף. למי שאין אותו, אתם יכולות לייצר אותו בעצמכם, לבד, להוסיף לקצת טופ, כאילו לערבב קצת טופ עם צבע שאתן רוצות, צבע אדום או צבע אחר, וליצור שקיפות, ואני מורחת את זה בצורה כזאת. ואז יוצא כאילו שיש לנו שושנה אדומה. כן, אשליה ממש ממש מטעה שכאילו עשינו את השושנה בצבע אדום. איזה יופי. אני מכניסה את זה גם למנורה לייבוש ל2 דקות. אוקיי. רציתי להראות לכם עוד משהו. רציתי להראות לכם עוד שושנה שמתפשטת על צבע לבן. צבע לבן, גם כבר הכנתי מראש את הבסיס הלבן, מורחת את השכבה השנייה של הלבן,
וכמובן לא מייבשת אותה. באמת אני עושה את זה פעם ראשונה, אף פעם לא יצא לי. בואו נראה כמה יצא לי עכשיו מול המצלמות, שלא יהיה לי פדיחות. טוב. אוקיי, אני לא יודעת איך הלבן הזה מתפשט, איך המרקם שלו נותן ללק ג'ל להתפשט. טוב, אני עושה ככה. אני קצת רגע אקרב את זה כאן. שמתי אדום ושחור. מה שאני עושה, אני פשוט טובלת את המכחול שלי. לוקחת טיפה גרגיר כזה ממש קטן של אדום. נראה לי שלא כזה רואים. נעשה ככה. וגרגיר אחד של יותר, כאילו אפילו הרבה פחות של שחור. ומתחילה לקשט. פה במקרה הזה אתם לא חייבות לנקות את המכחול, גם ככה יש פה ערבוב של שני צבעים. זה פשוט יוצא, לדעתי, נורא מהמם. שמערבבים פה שני הצבעים. של אדום ושחור, צבעים מהממים. עושה בדיוק אותו דבר. ציירת בדיוק אותו דבר. אם אתן רוצות יותר אדום, אז אתן פשוט תובלות את זה ביותר אדום. אם אתן רוצות יותר שחור, אז זה כמובן שחור. זה ממש לא משנה. טוב, נראה לי פה יצא לי קצת עקום. נתקן את זה. כן, רואות נכון. ככה. טוב, פה יצא לי יותר אדום. אני רוצה טיפה להוסיף פה שחור. אני יכולה. נראה לי שזה בסדר ככה. גם זה סבבה. גם זה הולך. דרורות, נכון? כן. יופי. גם את זו אני מכניסה למנורה. 2 דקות. אוקיי. מה עם פרח המהמם הזה שלנו? ככה. פה אני מתחילה להוסיף. זה הפרח שלנו. נוסיף פה כמה נקודות של אבקנים, נראה לי כך אומרים בעברית, או 3, או כמה, או
גם כמה כאלה בודדות, תראו, נכון? שלם. נשים בינתיים את זה בייבוש, שהשחור יתלבש, ונוסיף פה את גם קצת לבן. כמה שניות מספיק. זה הצבעים של קודי. אני מאוד אוהבת לעבוד איתם במקרים כאלה. זה פה יותר מדי שחור, אני עושה קצת לבן. ככה. גם פה כמה נקודות כאלה מהממות. פה אפשר להוסיף משהו כזה. בקטנה. ולהכניס למנורה. בייבוש אפשר ממש כמה שניות, לא חייב להיות מלא. טוב, זה השושנה שלנו. ככה היא יצאה. פשוט יצאה מהממת. ועושים סגירה. ונכנסים למנורה לייבוש ל2 דקות. את אותו אפקט אפשר לעשות כמובן גם למי שאין את צבעי הוויטראז' ולא רוצה להסתבך עם לק ג'ל אדום, אבל כזה שהמרקם שלו יתאים. לפני שמתחילות לעשות את זה, תבדקו קודם על טיפס, כמה יש ביניהם חיבור בין הבסיס שאתם שמתם לבין לק ג'ל שאתם רוצות לצייר, שהציורים שלכם יתפשטו. כי הלק ג'ל לא צריך להיות לא סמיך מדי ולא דליל מדי. דליל מדי הוא יתפשט, פשוט ייצור לכם בלגן.